משמרות המהפכה דורשים כבר מההנהגה האיראנית לפרסם תגובה רשמית, משום שעולים הרבה סימני שאלה בהיעדר תגובה כזאת. בינתיים משמרות המהפכה דרך סוכנויות איראניות, כמו איסנה, מבטיחים לכולם שכהני בטוב, מצבו איתן, והוא נמצא אפילו בטהרן. ראיתי על בסיס ההודעות האלו של איסנה וסוכניות אחרות, כבר התייחסויות ברחבי התקשורת, נאמר, על כך שהוא גם צפוי לדבר בקרוב. אני לא בטוח שזה גם מופיע בתוך ההודעה הרשמית, אבל ההודעה הזאת של איסנה היא הפוכה לגמרי מהודעות אחרות, כמו למשל של הניו יורק טיימס, שאומרים, הוא היה בביירות, הוא ניגש לעזור לחיזבאללה לאחר החיסול של נסראללה. ייתכן שהוא שוהה במטה המודיעין שבו מחוסל האשם ספי אדין, כחלק מהמהלך לבחור בהאשם, שכנראה והולך ומסתבר שהוא לא איתנו, לבחור באותו האשם כיורש של נסראללה. אז זאת ההודעה של איסנה. יש כבר בנק שמות, אגב, ליורש החלופי? ליורש של השם ספי ידין כבר מופיע שם חדש, איברהים אמין אל סייד, שהוא גם כן מבחירי חיזבאללה, איש הלשכה המדינית, אבל על פי טענות, שום דבר רשמי, על פי טענות של גורמים שונים בלבנון, הוא מביע רצון, כוונה, לצאת ללימודי דת בטהרן בשנים הקרובות, ולכן מוותר על המלוכה. אבל אם נחזור לכהני, בינתיים אין שום הודעה רשמית אחרת, מה שמעלה סימני שאלה לצד עוד כמה עובדות. הוא לא נראה בטהרן ביום שישי האחרון, כאשר חמנאי עורך את התפילה, ולראשונה מזה הרבה מאוד שנים, מאז חוסל סולימני, חמנאי גם מדבר בערבית. הוא לא נראה גם לא בביקור של שר החוץ האיראני, לא בלבנון, ולא לאחר מכן בשבת בסוריה. ובפעם האחרונה שהוא כן מצולם, זה יומיים אחרי שנסראללה חוסל, אז זה קורה בטהרן, הוא מצולם עם עבדאללה ספי אדין, האח של האשם, שהוא גם נציג חיזבאללה בטהרן, אבל מאז עבדו עקבותיו הרבה מאוד סימני שאלה, הרבה מאוד טענות וסתירות לטענות האלה. בכל מקרה, משמרות המהפכה אפילו כועסים על כך שערב תגובה ישראלית אפשרית, שקרבה ובאה נגד המתקנים השונים באיראן, לא מצליחה הנהגה להסיר את הספק. איפה איברהים כהני? כולם שואלים, לא בטוח שמישהו יודע. כן.